ומה קורה אז כשאנטבים סמוכים הם לא סרטון פרטים אנחנו בעצם עושים אתגר בפורטנייט. האתגר האם אנשים ירצו לסחוב נגר לניצחון, האם אנשים בכלל לא יהרגו את הנגר הזה, ואני בעצם אהיה הנגר הזה. אני מחליף לסקין נגר, גם משנה את ההגדרות שלי, כי לי יש, אם אני לוחץ רק W אז זה ריצה אצלי ישר ספרינט, אז אני אוריד את זה כך שכאילו אני אוכל אך ורק ללכת רגיל ולא אוכל לעשות ספרינט. אז בעצם אני נלחץ בעיר פלזנט, בעצם שמה אני אתנהג כמו נגר ובוא נראה אם אנשים ירצו לסחוב אותי. לא נראה שנלחץ בפלזנט, דווקא אולי לא נלך לעיר ג'אנק, כי עיר ג'אנק זה עיר הנגרים, וזה אומר כל מי שמנסה להתחתות לנגר בטח ירצה ללכת לג'אנק. ובואו נלכת בעיר נורמלית, או אפילו בשום מקום. בואו נלך פה בערך בהר קטן והחמוד הזה. באמת יש אנשים כאלה חרות, אם אני הייתי רואה נגר הייתי באמת סוחב אותו ועוזר לו, ובזמן האחרון אני גם רואה קצת נגרים, למרות שחשבתי שהם כבר נכחדו, אז אני מנסה להחזיר את אגודת הנגרים למשחק. בואו נלך לנו לסולטי. שמתי על ריצה אוטומטית כי אין לי כוח. לסולטי. אוקיי, יש לנו נתון. איזה חרא, באמת, איזה ילד חרא, באמת, תסתכלו עליו, הורג נגרים, ילד חרא. שחקן חדש, שחק ראשון שלו. באמת, איזה קהילה חרא, מת. זה פורטנייט. אנשים מטומטמים שרוצחים נגרים שרק יתחילו את המשחק, ולכן אין נגרים כי הם פורשים. ככה זה. שאף אחד, רק נגרים נוחתים בו. וואי, כוח זה כזה איטי. אם הבן אדם, אם מישהו, עוד מישהו אחד הורג אותי, באמת, קהילה של פורטנייט היא קהילה חרא.
המסר שלי, חברים.